אתמול אז הזמנתי לפני כמה ימים ספר של איש הכלב החדש, איש הכלב 9, כן, והיום בנסיעה אז קראתי את זה וזה היה ממש מפיק, ואז פיתרו את איש הכלב והמאייר כאילו, מי ש... כן, רגע, אבל אולי הם לא רוצים ספוילרים. אז לא ספוילרים. אוקיי, לא נגלה לכם עוד. אבל הוא קנה את איש הכלב באנגלית, כי יש פה באנגלית. כן, אבל... שקוראים לזה דאגמן. כן. כן. היום ראינו אישה שהיא חווה על הרולר בלייד כמו אימא שלנו, והיה מחסום והיא לא ראתה אותו והיא נתקעה בו עם הרגליים והיא עשתה סוג של סלטה והיא נחתה על ה... אני לא יודע אם זה היה על הגב או הטוסיק, על הרצפה, והיא אמרה שהיא שברה, שזה מרגיש לה כאילו היא שברה את הקרסול. היא לא עשתה את זה בכוונה, היא לא ראתה את המחסום. אז אתמול היה יום שישי ואכלנו סושי, כי כל יום שישי אז אמא שלי קונית סושי, כי זה המאכל האהוב עליי. היא הולכת לסופר שקוראים סייפווי, שזה בעברית דרך בטוחה. כן. שזה ממש מפחיד, והיא קונית שם סושי, כי בשישי זה הנחה. ואתמול מעיין אמרה שהיא רוצה 2 חבילות, אבל לא סיימה אחת, אז היום גם לארוחת בוקר אכלתי סושי. בשישי שעבר אז עומר ואח שלו באו אלינו לאכול סושי שאנחנו קנינו. כן, ואני כבר אכלתי 2 חבילות, אז ביום הזה אכלתי 3. כן, הוא כבר אכל בבית שלו, אז הוא אכל עוד אחד רק עם 6 חבילות. אוקיי, מעיין, מה יש לך לספר? יש לך משהו לספר? למשל, מה עשית אתמול או מה עשית היום? מה עשית אתמול אז? אז אכלתי סושי. כן, אז אתמול מעיין אמרה שהיא אכלה סושי. היא הלכה לחברן. כן, אבל היא חוזרת. כן, היא אמרה שהיא אוכלת סושי רק עם מלפפון. אז מעיין אמרה שהיא אכלה סושי, ושחברה באנו לפני שכולנו הלכנו. כן, ואנחנו הלכנו לבית ספר שלנו. אני עברתי לבית ספר הזה, כי לא היה לי מקום בבית ספר אחר. ועכשיו השנה אני בבית ספר אחרי. כן, זה הבית ספר שלי, אבל עכשיו אנחנו גם ככה עומדים מהזום, אז סתם באנו, הזמנו את עומר ומעיין, כאילו לשחק שם במתקנים, זה היה כיף. וגם לפני זה... גם הייתה עוד מעיין, חברה של מפאר, שהיא גם באה. כן, אבל אם אני מדברת אנגלית יותר טוב. וגם לפני שזה קרה, אז חברה באה אל מעיין, קוראים לה עדי, והיא באה אל מעיין. וגם, אז אתמול הם ציינו גם אותי ואת ארז בטקס. נתנו לנו תעודה, לא תעודה, אבל ציינו אותנו שכאילו, שנתפסנו, שעשינו כמו מעשה טוב, שכאילו אנחנו, לי קיבלתי על זה שאני עבדתי קשה השבוע וסיימתי בשעות מאוחרות, כמו שאמרתי שבוע שעבר, שזה לוקח לי הרבה זמן לסיים. וגם יש שבוע ארוך, יש 3 ימים שבוע, היום הזה, מחר ומחרתיים זה חופש. כן, בגלל שגם ביום שני יש חופש, בגלל שלמרות יש השתלמות, אז זה כל חודש. ולפני שבוע זה היה גם יום אחד, היה נראה לי חג, וביום... אז גם היה ביום שני וגם ביום שלישי, בגלל זה אנחנו טסנו לוושינגטון. ואתם יודעים, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל יורד עלינו טיפה גשם. כן, יורד קצת גשם. אבל זה ממש כיף, כי אנחנו רוכבים על אופניים ואנחנו מרגישים גוי הגשם. אתם על אופניים, אני ומעיין. אז עכשיו... אז נבנן בקוד. כן. טוב, אז... ועכשיו בואו נתכונן. ביי. בואו נחליף את המקומות. אוקיי, אז יאללה ביי, ופוג'ה! כל כך צפוי.